צריך להבין שווינסנט, כך הוא ביקש שיקראו לו, נחשב לכישלון טוטלי בתקופתו. למה? כי בתקופתו, מי שנכשל בכל מקצוע שהוא ניסה בו, הוא ניסה להיות מטיף בחבל קורים, עוזר בחנות ספרים, עוזר הוראה בוויימסקייט שבאנגליה, עוזר בגלריות בדנהך, באנטוורפן, בפריז, שום דבר לא עבד. הוא צייר רק בתשע שנים האחרונות לחייו, הוא נכשל בהקמת משפחה או מציאת אהבה, ארבע פעמים הוא התאהב, כל פעם כזאת נגמרה בקטסטרופה מוחלטת. עכשיו אתם תגידו, רגע, מה זאת אומרת אין לו מקצוע? הוא צייר. לא, הרי הוא לא התפרנס מהמקצוע הזה, כי הוא לא מכר אף תמונה, למעט תמונה אחת שתכף ניגע בה, ולכן זה לא נקרא שיש לו מקצוע, אם אתה לא מתפרנס מזה. ובכן, האיש היה טרגדיה. כבר בתחילת דרכו הוא נחשב לפחות למוזר. רק אחר כך הגיעו מילים יותר כמו משוגע וכאלה. אתם יודעים שבכל ענף בידע שלנו צריך קדוש מעונה. לנצרות יש קדוש מעונה, קוראים לו ישו. אז באומנות יש קדוש מעונה, וינסנט ון גוך. הוא חלף בשמי חיינו כמו כוכב שביט. תראו כמה אנחנו מדברים על בן אדם שצייר רק 9 שנים, וגם זה לפני 120 שנה. טיציאן צייר 70 שנה, רמברנט צייר 45 שנים, ואנחנו מדברים על צייר שבקושי צייר משהו. הוא השאיר לנו 900 תמונות, ועוד 1,100 רישומים, והוא השאיר לנו 820 מכתבים, מה שאומר שאו שהוא היה גרפומן, או שהבדידות הייתה כל כך עזה, שרק הכתיבה והמכתבים פרצו את הדבר הזה.